הישראלים שנעצרו על גבי הספינה אסטל שהייתה בדרכה לעזה. יוסי זילברמן, כתב חדשות 2 באינטרנט, נמצא בבית משפחתו של אליק אלחנן, אחד העצורים. בוקר טוב יוסי. אתה איתנו? בוקר טוב שרון, בוקר טוב יואב. אז כן, ביום שבת המשט הגיע לישראל ואיתו גם 3 הישראלים שהיו על הספינה. אחד מהם הוא אליק אלחנן ואביו רמי אלחנן נמצא איתנו כעת ואולי גם יספר לנו. בוקר טוב רמי. בוקר טוב. מה שלומו של אליק? מה שלום הישראלים? אתה פגשת אותם אתמול. כן, ראיתי אותם בבית המשפט אתמול בדיון על הארכת המעצר. הם נראו חבוטים וחבולים וכבויים ומבוזים, וכאב הלב לראות את 3 הילדים היפים האלה. מה הם מספרים? איך הייתה בעצם ההשתלטות על הספינה? יונתן ואליק הוכו במה שנקרא טייזרים, חושמלו. ראיתי את הקביעות על הידיים של אליק. אני חושב שמנסים ללמד אותם לקח. אני חושב שמנסים ללמד את כולנו לקח. כל פעילי השלום שיבינו שלדבר הזה יש מחיר. ובניגוד למשט הקודם שבו אני השתתפתי, שאז המשטרה הייתה יותר סימפטית וכל העסק היה קצת יותר נעים, אז היום יש תחושה שיש כוונה שנרגיש שיש מחיר לשלם. ההשתלטות הייתה ב-10 בבוקר בשבת, רק ב-9 בערב גררו את הספינה אל הנמל. אנחנו היינו 15 שעות על החוף, איש לא היה מוכן להגיד לנו מילה מה עלה בגורל הילדים שלנו, והייתה תחושה שעושים לנו את זה בכוונה. אולי יכול להבין למה עושים את זה, אולי רוצים לעשות לזה סוף כדי שדברים כאלה לא יקרו, אולי גם להגן על אותם ישראלים אם היו מגיעים לעזה. אני לא חושב שהישראלים האלה, אם היו מגיעים לעזה, היו זקוקים להגנה. אני חושב שהם היו זוכים לכבוד מלכים. ואם מישהו חושב שההתנהגות הזו תמנע מפעילי שלום אמיתיים להמשיך ולפעול למען חופש ושלום וחירות וזכויות אדם, שיסתכל מה קרה לפני פחות מ-50 שנה בדרך נושאי החופש באלבמה, שעלו על האוטובוסים נגד החוק באלבמה כדי להביא לשוויון זכויות בארצות הברית. זה בדיוק אותו דבר, זה אותו סוג של מאבק. אנחנו לא נרתע ולא ניכנע ולא נשלים עם הרשעות הזו, ואנחנו נדפוק את הראש בקיר עד שהקיר יישבר. תודה רבה רמי. כמו שאתם שומעים, גם נעדכן שממש בשעה זו אמו של אליק עושה דרכה לבית המשפט המחוזי בבאר שבע כדי לדון בערעור של אותם ישראלים בנוגע להארכת מעצרם. אלה בינתיים הדברים כאן ממוצא. תכף נדבר עם רמי. אני רק רוצה לשאול כאן אותך, ניר דבורי, איך מסכמים בצה"ל את ההשתלטות? אתגר צבאי גדול זה לא היה, אבל שוב עשה לנו בלגן דיפלומטי. כן, ראינו את הסרטונים ברקע, ראינו שם את הטכניקה של ההשתלטות. נכון, זה דרך אגב תמונות שמצלמים מהאנשים על הסיפון, לא חיל הים. בדובר צה"ל החליטו הפעם לא להפיץ תמונות, לא להראות שום דבר, מנסים למזער את העניין הזה, זה עשה להם נזק ההחלטה הזו, מכיוון שכל החומר שאנחנו מקבלים הוא דווקא מן הצד השני, וזה פתח מהדורות ביממה האחרונה בחול, כן, CNN וסקאי וכאלה התעסקו בדבר הזה, אז החברים שם על הספינה הרעועה הזו, את שלהם עשו מהבחינה התקשורתית, וזה בדיוק העניין שהם רצו להשיג. אז זו השורה התחתונה. מבחינת חיל הים, אין פה בעיה, זה לא איזשהו משהו מורכב, עולים, עצרו ועכשיו לוקחים להארכת מעצר. יש בהם איזשהו סיכון? כי אתמול המשטרה רצתה דלתיים סגורות, בגלל שיש להם איזו מסוכנות ביטחונית, שזה כמובן קשקוש מוחלט. ברור, הכל קשור למה שאמרנו קודם, רוצים למזער, להעלים, לא להראות את העניין הזה, את ההד התקשורתי. את ההד התקשורתי, ולכן זו החלטה צבאית שלוחצת על המשטרה. רמי, אתה שומע אותנו? אתה איתנו? אנחנו חוזרים לשידור מירושלים. כן, רמי שפירא, אבא של אליק? אלחנן, רמי אלחנן. כן, רמי אלחנן. לא, רמי אלחנן. כן. רמי, אנחנו שאלנו את עצמנו, לפחות אני ויואב, איך בחור, קצין קרבי לשעבר, באמת חלק אנחנו קוראים לזה מלח הארץ, בכל זאת עושה פעולה פרובוקטיבית, גם עם המטרה, שמענו את דבריך, המטרה היא בין למשפחה שכולה, המטרה היא באמת לקדם את ערכי השלום, אבל בדרך פרובוקטיבית למדי. מה כל כך פרובוקטיבי פה? ל-30 פעילי שלום על איזה קליפת אגוז מתנדנדת שמנסה להביא כמה כדורי רגל לעזה. כן, זה מעשה בלתי חוקי. אבל באמת זה נכון, הפרובוקציה היא כלי במאבק הזה, מול האטימות והרשעות. צריך לעשות מעשה שיוציא אנשים מהבועה שלהם. כן, שמע, אתה יודע, אתה אבא שקול, יש לך בת, ילדה שנהרגה בפיגוע טרור, כמו שאמרה שרון.
כמו שאמרה שרון, בכל זאת, הבן שלך היה לוחם ביחידה מובחרת. אני לא חושב שזה מובן בציבור הישראלי לבחור בכזו דרך. לא, זה לא דרך פשוטה, זה דרך שיש לה מחיר. המחיר שאנחנו משלמים היום הוא המחיר הזעיר ביותר ששילמנו עד היום, אבל הדרך הזו בעיניי היא דרך מקודשת. היא נותנת סיבה לצאת מהמיטה בבוקר, היא נותנת משמעות לחיים, היא נותנת כיוון. ואני בטוח שיום אחד גם אנשים אחרים כמוכם וכמו כל עם ישראל יראו את האיוולת והרשעות שבמצור על רצועת עזה ויבינו שממצור יוצאים טילים. אבל מה זה אומר על שלטון החוק? כאשר יש סגר ימי על עזה, וברור, לפחות לטענת מדינת ישראל יש העברת סחורות, המטרה היא לסגור באמת את העברת הנשק. כאשר הם פוגעים בזה, הם פוגעים בשלטון החוק. זה גם מסר בעייתי. אז אני שני דברים. א', אנחנו יודעים שהמצור הזה הוא מגוחך, הוא לא תכליתי, הוא לא יעיל. הנשק עובר לרצועת עזה במנהרות, יש שם 1.5 מיליון בני אדם, ערובה של הדבר הזה. יש שם ילדים שסובלים, יש שם בתי חולים בלי ציוד ובלי תרופות. עכשיו, חוק זה לא דבר קדוש. אנחנו יודעים ממקומות אחרים בעולם ובהיסטוריה שחוקים נעשו בבני אדם כדי לדכא בני אדם אחרים. כן. יש מקרים שבהם מצווה להפר את החוק. זה חובה קדושה לא לעמוד מנגד כשהפרת חוק בסיסי, חוק יסוד, חוק מוסרי מתבצעת. רמי אלחנן, הדברים ברורים, על זה אנחנו כמובן יכולים להתווכח שעות ארוכות על עניין חובת הציות לחוק, וגם כמה זה עוזר או לא עוזר ליריבים שלנו, אבל נעשה את זה בהזדמנות אחרת. אני חושב שחובה להתווכח וצריך לדבר על הדברים האלה, לא צריך להסתיר אותם. כן, רמי אלחנן, תודה רבה על הדברים האלה. ולא פלא שהילדים האלה יוצאים מהבתים הללו, כי הם באמת מקבלים תמיכה של... כן, טוב, אנחנו עם הפסקה קצרה, ואחריה האוטוטו מיכל וטורי, אמא של גלעד זכרו לברכה, שהתמוטט במהלך ריצה בבית הספר. תספר על המפגש המרגש אתמול עם האיש, אחד האנשים שזכה לחיים חדשים בזכות הלב הגדול של גלעד שהושתל בגופו. אנחנו עם הפסקה, כתוב חוזר.